לבוקר שמעולם לא הכרנו. הוא אומר לי, דנה, יש פה אירוע לא רגיל. אנחנו חוששים בחדירת מחבלים. ובסביבות 7:15 מתחילות להגיע קריאות, בקשות לעזרה ממושב פריגן. הוא מקבל החלטה והוא פשוט מודיע שהוא יוצא. אליו מצטרפים עוד שניים. וכשהם מגיעים לשם, הם מגיעים ממש בדקה ה-99. כי בשלב שהם נכנסים לאזור, אז כבר מחבלים נמצאים בתוך הבתים. ומתחיל קרב, והקרב הזה הוא לא פשוט. ובאחד הפעמים שאביעד יוצא מהפילר כדי לראות, הוא יוצא ומקבל כדור לבסט. אבל הכדור שיצא בעצם עלה למעלה ופגע לו בדיוק פה, הוא פשוט נופל. אף אזרח, תושב מחבל שלום, לא נפצע, לא נהרג, לא נחטף. הם בעצם היו הצוות שחסם פה. כל הניסיון להתנקש בחיים שלנו ולערער פה את המציאות. אז חזרנו לפה בחששות מאוד מאוד גדולים בגלל המצב הביטחוני. אנחנו גם מבינים שהחזרה שלנו כיישוב, היא משפיעה לא רק עלינו כיישוב, היא משפיעה על כל מועצה אזורית אשכול. והיא נותנת כוח לצבא והיא נותנת כוח לעם, שמבינים שאנשים לא ויתרו על חבל הארץ הזה. אז בעצם יש שני ערוצים שדרכם אנחנו מאוד רוצים להמשיך את הקיום שלנו פה. הערוץ הראשון זה ערוץ של הבינוי והפיתוח של שלומית. אנחנו כרגע, הנה, כל הזמן שומעים ברקע את סוללת התותחנים. ויש לנו ערוץ נוסף, שזה בעצם הערוץ שהוא מטפל בחוסן של הקהילה, שזה אומר בניית תוכנית חוסן טיפולית. אני רוצה להודות לקרן היסוד על הבחירה ביישוב שלנו, כיישוב שמאמינים בו, מאמינים בצמיחה שלו, על הרצון להיות חלק ולהיות שותפים בקידום של שלומית, אחרי כל מה שעברנו בשמחת תורה. העזרה שלכם נותנת לנו כוח להמשיך לעשות את כל הדברים שאנחנו עושים, ואנחנו עושים ונמשיך לעשות. להמשיך להתקיים פה ולאחוז במקום ולהפריח את השממה. תודה.